היום אחת המתאמנות מלונדון רצה חצי מרתון. עכשיו, עשינו כבר כל כך הרבה חצי מרתון, אבל החצי מרתון הזה הוא כל כך מיוחד, כי המטרה הפעם בתוכנית אימונים הזאת זה להגיע למרתון לונדון, המלא, 42 קילומטר. כבר רצה אותו בעבר, לפני איזה כמה שנים, ומאז עשינו רק חצי מרתון. פעם קודמת שהיא רצה את המרתון, זה היה עם מאמן אחר, זה לא היה איתי. האמת שאני דחפתי אותה לזה, כי אני יודע שהיא יכולה, ואני יודע שמה שעוצר אותה זה באמת זה שהיא לא כל כך מאמינה בעצמה, אז אני מאמין בה, והיא הולכת לרוץ השנה את מרתון לונדון. מעבר לזה, יש עוד שתי מתאמנים בלונדון שהולכים לרוץ שבוע הבא חצי מרתון. אז ככה שאני אדבר איתה, אני אשאל אותה איך היה לה, אחרי השיחת הכנה שעשינו כבר בשבוע שעבר, ואחרי זה אני כבר הולך להיכנס לשיחת הכנה נוספת, עם השתי מתאמנים שהולכים לרוץ את החצי מרתון בשבוע הבא בלונדון. קצת מוזר, יש שם כל כך הרבה חצאי מרתון, זה מוזר אבל בקטע טוב, כי הלוואי וכאן היה כל כך הרבה חצאי מרתון ועשיריות, זאת אומרת 10 קילומטרים לרוץ מדי שבוע, כי ברגע שאתה עושה איזשהו טסט במרוץ, זה באמת מהווה לך את רמת הפוטנציאל שאתה יכול להגיע אליה. בואו נתחיל. Hey, how are you? Yeah, good, thanks. How are you? I'm fine. Is it a good time to speak? טוב, זה היה די, עכשיו נדבר עם רייצ'ל, עם אשתו. Hey. Hey, how are you? I'm fine. How are you? I'm good, thank you. Cool. So are you at home? Yeah, I'm home. Everyone is out, just me here nicely and quietly. טוב, יאללה, אז אחרי שהמוח שלי כבר נהיה פירה מול המחשב, הגיע הזמן לרוץ קצת, נעשה שעה ריצה, עוד שמאוחר בטירוף, אבל אני חייב את זה לנפש. אם יש משהו שאני פחות אוהב בעבודה שלי, זה לשבת באמת הרבה שעות, באופן יחסי כמובן, מול המחשב. מה שאני כן אוהב זה שאני פשוט חי ונושם ספורט, ומנסה להתאמן כמה שיותר ולהגיע באמת לקצה. בוקר טוב. שעה קצת מאוחרת, עכשיו 9:50, התחיל את הרכיבה, יש לנו שעה רכיבה. יש אימון איכות היום, אימון מעניין. ממש אוהב את האימונים האלה, הם ממש לוקחים אותי לקצה. יאללה, בואו נתחיל. התחילו הסשנים המהירים יותר. וואי, אני כל כך אוהב את הטריינר, תקשיבו, אני באמת אוהב אותו, כי אפשר לעשות איתו 24/7. לא משנה מה המזג האוויר בחוץ. הבוקר לקחתי טיפת הזמן, גם הכנתי את ארוחת בוקר, ככה שברגע שאני אסיים להתאמן, ברגע שאני ארד על הטריינר, אני אצא טיפה מגיחות, לדפוק מקלחת, וישר להתיישב לאכול, לא בזמן. באמת בונוס, הטריינר. צריך לנצל את זה גם בתקופות של המרתונים. ואני צריך להתפשוש כמו שצריך, או להוסיף עוד איזשהו אימון איכות, ואני לא רוצה להוסיף על הרגליים, שם הטריינר באמת יכול לתת עבודה טובה. יאללה, בואו נמשיך. עברו בסך הכל 5 דקות, מתוך 59, אבל שזה לא 60, 59. אולי נעניין ל-60, נוסיף את הדקה הזאת. יאללה, ממשיכים. האימון הזה נגמר להיום. וואי, איזה אור, איזה יופי. טוב, האימון הזה נגמר להיום. אימון ראשון השבוע על הטריינר. עכשיו אני הולך לאכול קצת. אני הולך להחזיר את כל הקלוריות שבאמת הוצאתי עכשיו באימון, בארוחה אחת. יאללה, נדבר אחר כך, נצא להליכה ונדבר. טוב, אז עבר טיפה זמן, מאז שעשיתי את האימון, אכלתי, נחתי, נהניתי. שנייה, כי אעצור את ההליכה, בדיוק חזרתי גם מההליכה. תוך כדי אני גם מדבר עם קורל, שומע פודקאסט, זה באמת הזמן שלי להתאוורר מכל העבודה. עכשיו חזרתי, אני אעבוד עוד טיפה על הרילסים. נראה שכבר הספקתם לראות, ככה באמת נראה היום שלי. רוב הזמן עובד, מתאמן, קורא ספר, לומד איטלקית, נפגש עם קורל. אין לי עוד יותר מלא דברים שאני מתעסק איתם בחיים. אני גם לא כל כך מוצא עוד מה לעשות, הדברים האלה באמת ממלאים אותי, מספקים אותי. אין לי עוד איזשהו משהו אחר שבא לי לעשות חוץ מהדברים שאני עושה. זה בגדול, עכשיו השעה 8. ב-9 יש לי שיחה עם איזשהו מתעניין, מחר בבוקר יש לי אימון ריצה. כמו שאמרתי, את האימוני ריצה אני הכי אוהב,
מניח שגם כבר אמרתי את זה בעבר, האימוני ריצה זה אימונים שאני באמת הכי אוהב, זה המגרש הביתי שלי, שם אני באמת מרגיש פרופשיונל. כרגע החצי איש ברזל זה באמת המטרה שאני כבר מחכה לה כמעט מעל שנתיים או כמעט שנתיים. וזהו, ככה נראה היום שלי, אני אמשיך לעבוד, מחר בוקר נמשיך לדבר, נמשיך להתאמן, ושיהיה לילה טוב, נגמר היום השני של השבוע הזה. בוקר טוב. עכשיו אני עם הקפה, מארגן כמה דברים, לומד כמה דברים, ואז נצא לחדר כושר, נעשה איזשהו אימון כוח. האמת שזה משהו שאני פחות מתחבר אליו בטריאטלון, משהו שנוגע לי בנקודה רגישה זה שאני באמת לא מגיע הרבה פעמים לחדר כושר. אני שוחה, אני רוכב, אני רץ, וכבר כמעט לא נשאר לי זמן להתאמן, לעשות אימוני כוח, זה משהו שאני באמת אוהב. כמו הריצה, כאילו זה ממש חלק בלתי נפרד ממני, ואז פתאום שאני מתכונן לחצי איש ברזל הזה, אני פתאום מוצא את עצמי בסופה שלא הלכתי לחדר כושר אפילו פעם אחת. אז היום הולך לחדר כושר, בערב אני ארוץ, נדבר טיפה על האופניים, שאני תוך כדי רכיבה לחדר כושר עצמו, נשתמע. רק אני אגיד שיצאנו לריצה. יצאנו לריצה. וואי, ריצה או די? גם וגם. גם וגם. כן. אחרי מה? אחרי יום ארוך. יום מאוד ארוך. בלי לזוז. כן, בקושי זז. זה יפה. באמת, שאיתך אני מקפיד הרבה יותר על חימום, את יודעת? באמת? אני הכנסתי אותך לזה? חד משמעית. אבל אתה מאמן. מה אני עושה? מכל מלמדי השכלתי. וואי, תקשיב, אני אומרת לעצמי, אפילו ריצה כאילו, הרבה... טוב, אנחנו בדרך לנמל, בתקווה להספיק לשקיעה. אני אומר שנגיע לשקיעה, וקורל אומרת שלא נגיע לשקיעה. אני רוצה להגיע. לא, פיתסתי לשקיעה הזאת של מבחן האחרון. יאללה, אז נגיע אליה בזכות המבחן האחרון. יאללה. יאללה. 170. כן, בשן בעין, בסוף הספקנו. עוד שנייה לא רואים אותה. כן, הגענו ממש בשנייה האחרונה. איזה יופי. כיף לי טוב. יאללה, אימון ראשון להיום. איך היה? היה קשה? טוב, את ארוחת בוקר לא הראיתי לכם, אבל אני כן אראה לכם את ארוחת צהריים. עשיתי טופו בטעם עוף, עם טובין עוף כזה נחמד. הייתה גם ריצה הבוקר, האמת שהיה לי ממש קשה לרוץ, הייתי ממש תפוס מאתמול, וגם יש לי עוד אימון אחרי צהריים. עוד אימון על הטריינר, אז ככה שיש לי 2 אימונים היום, לקחתי את האימון הזה ממש בקלילות. רצתי עם קורל, היא עשתה אינטרוולים, ובמקטעי מהירות שלה אני פשוט המשכתי לרוץ לאט. כדי באמת לא להגיע תפוס לאימון היום, זה משהו שהיה לי חשוב להגיע לאימון היום פרש, כמה שאפשר, כי באמת גם אתמול היה לי אימון איכות. נשב לאכול, נלך לתקן את האופניים, נהיה לי גם פאנצ'ר. באחד הימים שלחתי לחדר כושר ובסוף היה פאנצ'ר באמצע דרך וגם לא נכנסתי לחדר כושר בגלל זה, פשוט חזרתי לבית. נלך לתקן את האופניים, נחזור, נעשה אימון לטריינר ונמשיך את הוולוג. טוב, התחלנו אימון. שני לשבוע, האמת שזה אימון אופציונלי. זה לא היה אימון חובה, אבל אני בחרתי כן לעשות אותו. אני באמת רוצה להשתפר ולעשות את האחרות הזאת בצד הטוב ביותר. יש פה אימון איכות, נחמד. אחר כך נצא להליכה קצת. נלמד קצת ספרדית, איטלקית. ונמשיך, נלך לישון, נאכל ארוחת ערב. בוקר טוב. עוד מעט נגמר כבר השבוע, וואו, בואו אנחנו כבר ביום חמישי. זה מספר 5 לשבוע הזה. יש לנו שחייה. הייתי חייב את עוד כמה שעות האלה. אחרי שבאמת בשבוע הזה לא כל כך ישנתי כמו שצריך. שעות שינה שלי ממש משתנות. יש ימים שאני ישן ממש טוב, יש ימים שאני פשוט לא ישן טוב. זה ככה לגבי השעות שינה שלי. בכל מקרה, נסיים את הקפה, נסיים לאכול, נכון לנשנש, ונצא לבריכה. טוב, באמת שנהיה ממש מאוחר. תמיד בדרך לחדר כושר או בדרך לבריכה אני שומע פודקאסט ולא מוזיקה, כמעט ולא שומע מוזיקה בזמן האחרון. וגם אם כן, זה מתחבר למה שאני לומד בפודקאסט. התחלתי ללמוד איטלקית לפני קצת יותר משנה, וגם כשאני שומע שירים באיטלקית, נטו באמת בשביל להבין את השפה וללמוד עוד מילים ועוד פעלים.
מגיעים לבריכה. באמת שילד היסטורי כזה, לפני שאני ממשיך בעבודה, לפני שאני באמת כותב את התוכניות אימון למתאמנים, אני אגיד את זה גם לבלוג. אני רוצה לדבר על שחייה, אז לפני שאני אתחיל לדבר על שחייה, אז יש לי איזשהו גילוי קטן, זה בדיוק מה שאמרתי בסטורי, אני לא אוהב לשחות. אני לא אוהב לשחות, אני באמת לא אוהב את זה. אם זה לא היה חלק מהתחרות, יכול להיות שהייתי עושה את זה, אבל בווליום יותר נמוך, לא בווליום הזה, לא הייתי שוחה עכשיו 3 פעמים בשבוע, את המרחקים האלה, בעצימויות האלה, אני לא מתחבר לזה. מה שרציתי להגיד זה שהיום סיימתי אימון של 2 קילומטר 200, ולפני חודשיים שהתחלתי להתאמן, כמעט ולא סיימתי 200 מטר. אני מתכוון ל-200 מטר רצוף, הייתי יוצר שנייה, לוקח אוויר, ממשיך עוד 200, לוקח אוויר, ממשיך עוד 200 וכן הלאה. לא הייתי מצליח לשחות ברצף. והיום סוף סוף הצלחתי לסיים את האימון בלי לעצור אותו באמצע. עכשיו, אם מגבילים את זה לריצה, זה אותם עקרונות. זה התמדה וסבלנות. אם לא תהיו סבלניים בריצה שלכם, בין אם יש לכם תוכנית ובין אם אין לכם תוכנית, אתם לא תגיעו למטרות שלכם. אם אתם לא תתמידו, אתם לא תגיעו למטרות שלכם. רק מי שיתמיד ויהיה סבלני, באמת בסוף יגיע למטרות שלו. זה אותם עקרונות כמו בכל דבר אחר בחיים. אם תרצו ללמוד שפה או ללמוד איזשהו משהו מסוים, צריך סבלנות והתמדה. זה מה שהביא אותי לאן שאני היום, זה גם מה שייתן לי את השיפור. אני לא כזה מיוחד, זה גם מה שיקרה איתכם. אתם רק צריכים לנסות, להתמיד, ועם הרבה סבלנות. אתם תוכלו לרוץ 5 קילומטרים, 10 קילומטרים, מי שירצה גם אחר כך להתקדם לחצי מרתון ומרתון, יוכל לעשות את זה. אתם רק צריכים את שני הדברים האלה, וזהו, והשמיים הם הגבול. באמת שהשמיים הם הגבול. טוב, אני כבר בבית, האמת. בדיוק עכשיו מארגן את התיק, ואז פתאום נזכרתי שלא פתחתי את המצלמה. כן, תעשה גם עם הפלאפון וגם עם המצלמה הזאתי. אז ככה יצא שלא פתחתי את המצלמה. אני אכין לאכול, אני אעשה קפה ואני אשב לדבר. טוב, אני חזרתי מהבריכה. אז בואו נדבר טיפה על השחייה. לפני שמתחילים יש לי איזשהו גילוי קטן. יש לי איזשהו וידוי, אני ממש שונא לשחות. יאללה, בוקר טוב. 25 או 4:30 כרגע. האימון של היום, 2:45 דקות רכיבה, ועוד 20 דקות ריצה. רגע בראש ציפור. מתחילים. גם הריצת חילוף נגמרה. 20 דקות ריצת חילוף. אחרי 2:45 רכיבה. וואי, זה היה קשוח. היה קשה. טוב, אז אני אחרי הבריכה, באמת שכבר מתחיל להיות ממש חשוך בחוץ. עדיין אפשר לראות את הסימנים מהמשקפת. היה לי אימונים באמת מעניין, ואיך שהגעתי לבריכה ראיתי שלא הבאתי את הציוד שאני צריך. יש איזשהו מצוף ששמים בין הרגליים כדי לתרגיל כל מיני דברים, והבנתי שלא הבאתי אותו. ולא יכלתי לבצע את האימון. ישבתי איזה 10 דקות בבריכה, ואמרתי לעצמי, אוקיי, מה אני עושה עכשיו? איך אני עושה את זה? אז חשבתי על זה, ועוד שבועיים אני מתחרה בטריאטלון ראשון, טריאטלון אשדוד, במקצה האולימפי, והמקצה של השחייה שם יהיה 1,500 מטר. מה שעשיתי, פשוט שחיתי בקצב נוח, 1,500 מטר, ככה סיימתי את האימון, ככה גם הכיסיתי את היום עם עוד אימון, והוא לא באמת היה יום מנוחה. בסוף שבוע הבא, זאת אומרת מחר, אני יורד לאילת, ואני לא יודע איפה אני אשחה שם. אז אמרתי לעצמי, אוקיי, אני אקח אימון אחד של שבוע הבא ויעשה אותו עכשיו, ואת השבוע הזה אני אתחיל בלי שחייה, אילוצים כאלה ואחרים בגלל שאני יוצא לחופש, אבל אני עדיין עובד ועדיין ממשיך להתאמן. אז ככה היה נראה היום שלי. מחר, כמו שאמרתי, אני נוסע לאילת. בואו נראה איך אני אתמודד עם האימונים. אני לא מתכוון לעצור, אני מתכוון גם להתאמן בחדר כושר, גם לרוץ וגם לשחות במידה והתאפשר לי. ואופניים, אני לא חושב שתהיה בעיה, כי אם יש אופניים בחדר כושר, אני פשוט אעשה רכיבות בחדר כושר, ובסופה שאני אגיע כבר לבית, ואת הרכיבה הארוכה אני אעשה פה. זה היה השבוע, מחכה לראות אתכם גם שבוע הבא.